בסרטון שלפנינו אני רוצה להציג לכם מיגרציה או מוב של מכונה וירטואלית. בין אם זה המכונה הווירטואלית עצמה או הסטורד של המכונה הווירטואלית בלבד. ולמה אני מתכוון? אז קודם כל אנחנו נדבר על מנגנון המיגרציה, ואחרי זה אנחנו נבצע מוב למכונה וירטואלית בזמן אמת. אבל כשעושים דבר כזה חייבים לעשות את זה לשרת אחר, וגם את זה אני אסביר עוד רגע, ונדבר על ביצוע של מוב רק של הסטורג' באותו השרת, רק לדיסק אחר. אז ברשותכם, תנו לי להסביר למה אני מתכוון. ביצוע מוב, לא לבלבל את זה עם אקספורט ואימפורט, אלה הם שני דברים שונים בתכלית, אוקיי? רק שנייה אחת. אז מה זה בעצם ביצוע מוב למכונה הווירטואלית שלנו? ביצוע מוב זה אומר שיש לי שרת Hyper-V1 ואני רוצה להעביר את הווירטואל משין לשרת Hyper-V אחר. וכשאני עושה את זה, אני רוצה להעביר גם את הסטורג' יחד עם הווירטואל משין. כלומר, אני רוצה להעביר את כל הווירטואל משין יחד עם הסטורג' שלה. מה הכוונה? בואו נגיד שיש לנו שרת, אז בואו נצייר את זה, יש כמה אפשרויות, בגלל זה חשוב מאוד לדבר על זה בצורה רצינית. יש לנו שרת פיזי, ועל השרת פיזי הזה יש לנו VM001, וכשאני אומר VM001, אני גם מתכוון שיש לה דיסק אחד של 2 טראבייט לצורך העניין. ביצוע מוב של מכונה וירטואלית זה הדבר הבא. אני מבקש לעשות מוב של כל המכונה הווירטואלית מהמיקום הזה, מהשרת 1, לשרת 2. זה לא נקרא אקספורט, זה נקרא מיגרציה, זה נקרא מוב. ואת המוב הזה אפשר לעשות על ידי live migration, כלומר אני יכול לעשות את זה כשהמכונה היא up and running. חברים, זה גאוני הדבר הזה. אני יכול להזיז את המכונה בזמן שהיא חיה ונושמת לשרת פיזי אחר, זה מטורף. כדי לעשות מיגרציה מוב לווירטואל משין, אנחנו חייבים שיהיה לנו שרת שני לעשות אליו מיגרציה. המיגרציה האחרת שקיימת היא מיגרציה לא של הווירטואל משין, אלא של הדאטה של הווירטואל משין, כלומר, אין לי מקום יותר בקונן, אני רוצה להעביר את הווירטואל משין לקונן אחר. אבל מה, אני לא רוצה לחבות את השרת, אנשים עובדים עם השרת. כלומר, אני הייתי רוצה להעביר את המכונה מה-C drive, לצורך העניין, מה-C drive שלי, הייתי רוצה להעביר אותה ל-E drive לצורך העניין,